מספיק מדויק איכשהו זה מגיע, וזה יוצא לחוץ. כן, אבל בית"ר יוצאת נכון להתקפות. אבישי כהן עושה את הסיבוב, כדור טוב, איזה גול! וואו, איזה שער מדהים לאבישי כהן! 1-0 בית"ר ירושלים בדקה ה-67, שער מספר 8, תאמינו לי, זה גולסו. זה גול של שחקן כוכב כדורגל. סימנתי אותו כבר במחצית הראשונה, אמרת לי שלא ילך לבד, שלא יעשה דריבל, למה הוא בועט, למה הוא לא מוסר, אתה רואה למה הוא לא מוסר, סתכל, חיתוך לאמצע, אי סיבוב, בעיטה עם הפס רגל שמאל, לפינה רחוקה, שים את בופון בשער, גם לא לוקח את השער הזה, זה ילד עם יכולת אישית בלתי רגילה, שאני נהנה לראות שערים כאלה, יופי של שער של אבישי כהן, שער שמיני שלו, איזה תענוג לראות שערים כאלה, יופי. תשמע, דיברנו לכל אורך המשחק על יכולת אישית של שחקנים, וזה פשוט מדהים לראות את השער הזה של אבישי כהן. הפועל תל אביב עכשיו תרדוף אחרי השוויון.